הטוויטר של הרב לייטמן. ספינת האנושות תיטלטל פעם לשמאל ופעם לימין. אם נוכל לסובב את ההגה בעזרת המאמצים שלנו, ספינה ענקית זו תשוט בכיוון הנכון. בכך תמונה העבודה שלנו. עלינו להרגיש אחריות ולהפוך לראש בתהליך התיקון. לאף אחד אין פרוטקציות מלמעלה, אולם יש זכות. הזדמנות להתקלל בתהליך התיקון, לברר את כל הבעד ונגד של תהליך זה, ולהתקדם בצורה הכרתית מתוך הסכמה. וההסכמה תמיד מגיעה מאי הסכמה, כגילוי האור מתוך החושך. אף אחד לא יוכל לממש את תיקונו ולהשיג את המטרה בעצמו. אולם אם אנחנו פועלים יחד, כפי שממליצים בעל הסולם ורבש, נפתחת בפנינו הדרך. כשאנו מתקדמים, אנו נזרקים לקו שמאל ולקו ימין, ועלינו לבנות את התקדמותנו בקו האמצעי. אנו מושכים את המאור המחזיר למוטב על ידי האיחוד. זהו אור החסדים שנשפך בינינו, ואנו כמו נמצאים בתוך ענן חסדים. האור העליון, אור החוכמה, יורד אלינו בכדי לקדם אותנו. הוא אינו חודר כמו סכין, אלא מתלבש באור החסדים ומגלה לנו את הבורא כשאנו נמצאים בהשתוות הצורה.